גייז, מה קורה? אתם לא תאמינו איפה אני נמצאת היום. אני כאן באשדוד, בבסיס של חיל הים, כי סיפרו לי שיש תפקיד שלם על מה זה להיות בקשיט בחיל הים, אפילו עם הכשרה מיוחדת. אז חשבתי, מה יותר טוב משר שאני אגיע בעצמי ואני אפתיע אותם, את כל הבקשיות בחיל הים. אז יאללה, בואו נראה. בסדר, אני לא יודע מי, את בלי תעודת. אתה לא יודע מי אני? אין, אני לא יודע מי. אבל אני אשלי בעצמם בקשי, אני אראה לך באינסטגרם, אני... אשלי! שלום! אימאלה, אני לא מאמינה! היי! יואו, נעים מאוד! אני עושה לך כבר שנים, אני לא מאמינה! אתה רואה? אתה לא יודע מי זאת? אתה לא יודע מי זאת? בואי, אימאלה, אני לא מאמינה! יואו, הוא מגניב פה? אני חושבת שהוא אומר בקשיות. סליחה, אתה יודע איפה הבקשיות? בקשיות. מה, אתם לא בקשיות? רגע, זאת לא אשלי וקסמן בקשי. זה לא בקשיות? אני מאוד צופה שלך ואני גם חלק מבקשיות. אוקיי. אבל אנחנו בקשיות. אוקיי. שזה אומר שזה בקרית שליטה ימית. אוקיי. אנחנו בדרך כלל משתמשות עם אדונה, אז בואי נראה לך אותה ותשימי עלייך. אנחנו מונות את הפחד. אנחנו מונות חדירות, ואם אנחנו רואות משהו חם, משהו נראה חשוד, ישר אנחנו נפעיל עמדות אירוע, ישר אנחנו נקפיד. אנחנו ממש כאילו העיניים של הכלים שלנו שנמצאים ברצועה. ואם אני אלחץ מישהו ישמע אותי? ברור. אז תעלי ותגידי בדיקה, בדיקה. בדיקה, בדיקה. שמעת? כן, מישהו ענה לי. היטב. כל הכלים שמעו אותי עכשיו. אהלן, מה נשמע? בקשר להורים, אהלן, מה נשמע? הוא לא ענה לי. הוא חושב שעכשיו פרצו לקשר. אשלי לפלגת 916. כולם לעקוב אחריי באינסטגרם. תודה. חלום שלי להיות צעירה כמוך. הוא חושב שזה... שכאילו הוא מעליב אותי בזה שהוא קורא לי צעירה, אבל הוא לא מבין שבאזרחות זאת המחמאה הכי גדולה שיש. אני פזם, תגידי לו, אני פזם. אז גל, מה בעצם התפקיד שלכם בחלק מהשמירה על הביטחון בשוטף? אז בעצם יש לנו אמצעים ומערכות שעוזרים לנו לבנות את התמונה הימית, להתאפס על מה שקורה בשטח. לשמור בעצם על כל המדינה. נכון. כי זה הכניסה למדינה שלנו. נכון. כאילו, זה מטורף, זה מדהים. יש לי מותג איפור משלי, אני מביאה את הדברים בים מאיטליה. גם לכן יש חלק מזה שאני מביאה את האיפור שלי, כאילו, מאיטליה. אנחנו אחראיות על זה, שזה אשכרה נכנס, כל השלבים של מהרגע שהוא יוצא בית שלו, כאילו מהנמל בית שלו, עד שהוא נכנס אלינו. וואו, מדהים, זה לא ידעתי. אז תדאגו למוצרים שלי, טוב? שהם לנמל. אני יכולה להגיד בתור מישהי שהייתי גם בקבע, הייתי קצינה, אני באמת באמת חושבת שמה שאתן עושות כאן, קודם כל, איפה באזרחות הייתם עושות דברים עם כל כך הרבה אחריות על הכתפיים, זה לא היה קורה. זה מתנה. ואתן לומדות דברים, עזבו מה שאתן נותנות למדינה, התפקיד נותן לכן כל כך הרבה אחר כך לאזרחות, שמבחינתי, אל תשתחררו, תישארו עוד ועוד ועוד, תיתנו עוד ועוד ועוד, ותקבלו עוד ועוד. יואו, כל הכבוד, אפשר להצדיע לכם? או שאסור בגלל שאתם לא קצינות ואני קצינה וזה כאילו, אולי תצדיעו לי. סתם, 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 סתם. אז תודה רבה לחיל הים שאפשרו לי לבוא באמת לבסיס ולצלם את הסרטון הזה היום. באמת באמת חשוב לי, כמו שאתם יודעים, אני אחת שהייתי הרבה בצבא, עליתי לארץ כדי לעשות צבא, זה משהו שמאוד מאוד מאוד חשוב לי. וחשבתי שאני אכיר לכם את חיל הים בתפקיד סופר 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 מעניין, שהוא באמת לבנות. ובלי קשר לתפקיד הזה, כל תפקיד שתבחרו לעשות בצבא, לכו על זה, תנו את המקסימום, תהנו מהשירות. והכי חשוב באמת, אם אתם יכולות פיזית, תעשו צבא, כי זה ייתן לכם הרבה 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 יותר ממה שאתם תיתנו לצבא. אני תמיד אומרת את זה, זה לכל החיים. אז אם אתם מתגייסות בקרוב, המון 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 בהצלחה. אני אוהבת אתכם ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye!